ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של בלוג המשחקים גיימפד, אני דן זרמן ואיתי. אני דני. לא. זה היה כבר. כן, זה היה פרק קודם. טוב, טוב, שוב, שוב, אני אנסה את זה שוב. אוקיי. באים לגיימפוד, הפודקאסט של בלוג המשחקים גיימפד, אני עידן זרמן, ואיתי? עידן דקל. אופן שוורץ. ואבישי רויטבלט. אבישי! כן. חזרת אלינו מארצות הכפור. כפור, תשמע. כפור לא היה. כן, היה מה זה, בטח היה מה זה קר בנגב. כן. עכשיו 50% מהמקליטי הפודקאסט הם קצינים? דאם. גם דני קצין וגם דרון קצין, אם הולכים על כל הבלוג הזה, סטטיסטיקות יותר גרועות. דני קצין? אוקיי, לא, התכוונתי למקליטים של הפודקאסט של הפרק הזה, אבל אתה אומר בכלל... אם אני אומר בכלל, אז המצב יותר גרוע, כן. אז רק אני ואופר חפשים. כן. וואו. זה נכון? ו... אז רגע, איך יצא שאני אומר את השם שלי שלישי? טוב, אז בלי עוד הקדמות מיותרות. מה שיחקתם בשבועיים האחרונים? וכשאני אומר מה שיחקתם, אני מתכוון לאבישי, כי אני מתגעגע לשמוע את הקול שלו. טוב, אז אני לא שיחקתי בפורטל. לא שיחקתי בפורטל. ואגב, אם תרשו לי כאן לנצל את הבמה בשביל פנייה מרגשת לקהל, אני רוצה לקנות פורטל עם מישהו ביחד. תקנה אותו כבר וזה יעלה $5 יותר. לא, אני לא אקנה אותו במחיר מלא. לעולם, אני לא אקנה משחק במחיר מלא. אני מבקר משחקים, אני צריך לקבל אותו בחינם. כן. אני לא אקנה משחק במחיר מלא. אוקיי, אז סבבה, תמשיך לנסות. אני בטוח שיהיה עליו מבצע בסטים בעוד כמה חודשים. כן, מתי יוצא ה-DLC? בקיץ. אז בקיץ יהיה מבצע. הקיץ זה הגדרה מאוד רחבה, במיוחד כשמדברים על ולב. הקיץ זה כל דבר אתה יודע, מחודש שעבר עד 2012. טוב, אבישי, אז במה כן שיחק? אוקיי, אז אני שיחקתי בשני משחקים עם בסיס די דומה. אחד, קוראים אותו Death Spank, למי שמכיר. והשני, קוראים אותו מג'יקה. מג'יקה זה לא הדבר הזה שאופר, שניסיתם לשחק בו לפני כמה שבועות? כן, כן. כמה שבועות, כלומר, בטח איזה חודשיים נראה לי. שניהם סטייל דיאבלו, איך קוראים לפורמט הזה? לא הקנסלש, אלא פוינטן משהו, לא יודע. הקנסלש זה הולך לי טוב. כן, הקנסלש, טוב, אז כן, מלמעלה כזה, כזה תלת מימדי אבל מלמעלה, ויש הרבה אויבים ומצביעים עליהם ואז הם מתים. כאלה. אז כל אחד לקח את זה לקיצוניות שונה. קודם כל, נתחיל בזה שניהם רוצים להיכנס לנישת המשחקים המצחיקים. זה משהו שהם מנסים כזה לשלב בתוך עצמם. Death Spank זה של... איך קוראים לו? טים שייפר, לא? לא. לא, לא. לא? לא קשור בכלל. זה של EA בכלל. אוקיי. אוקיי, זה מבוסס על קומיקס, את זה אני יודע. זה מבוסס על קומיקס? כי העלילה שלו זה לא משהו מאוד חזק. בסדר. גם של זבנג. אוקיי, לא, סליחה, רון גילברט. אחד אחר שקשור למנקי איילנד באיזושהי צורה, הוא זה שעיצב את Death Spank. וכן, והוא גם יצר את הקומיקס של... הוא כאילו יצר את הדמות קומיקס הזאת. אז כאילו, הקומיקס מחורבן? אני לא יודע. כי המשחק די. כן. טוב, הוא מנסה להיות מצחיק, אבל זה מה זה בכוח. כאילו, באמת, בחיים שלי אני לא ראיתי משחק שמנסה כל כך בכוח להיות מצחיק, וכאילו, לדחוף לך לגרון, כאילו, תצחק ממני, כי אני מצחיק ואני צוחק על עצמי. זה... כאילו, זה פשוט לא מצחיק. אני לא יכול להגדיר את זה אחרת. אז כקודם עוד פעם אתה מצביע על דברים. אם להיכנס למכניקת משחק, אז יש לך שני נשקים, עם אינבנטורי ושטויות וזה, אין לך כל כך כל נושא של קסמים וכאלה. הקסמים זה יותר בתוך הנשקים עצמם, יש כאילו נשק שיש לו מין כוחות של טבע ונשק שיש לו כוחות של undead ושל אש ושטויות כאלה. אז קיצר אין ממש קטע כזה של לבלים וקסמים ושטויות כאלה, הלבלים זה רק כדי לחבוש ארמור יותר מתקדם או להשתמש בנשק יותר מתקדם. יש כולה עד לבל 20, אני בערך, לפחות לפי המפה, בשליש המשחק ואני כבר בלבל 17. אז... או שמשחק מאוד קל, או שאני לא יודע, או שאני פשוט חורש מלא על סייד קווסטים. או שאתה כזה טוב. כן, אני פשוט, חבל לכם לזמן, אני פשוט, יש לי עבר... זה בזכות הקקץ. כך בדיאבלוים. כן, לחלוטין, קצינים מקבלים בונוס באקספי. פשוט להסביר כמה הוא מנסה להיות מצחיק אבל לא מצליח.
נגיד, אתה הולך לראש העיר, ואז אתה מבקש ממנו קווסטים. ואז אומר לך, טוב, אתה יודע מה, יש לי משהו, שכחתי, לא יודע, נפלו לי המפתחות, לא זוכר אם זה מפתחות או משהו אחר, נפלו לי המפתחות לזבל, אתה יכול ללכת למזבלה ולמצוא לי? וכאילו זה הסיידקווסט שמותר לך, ואז אתה כאילו כזה, yes, I will do it, כמו כזה גיבור, והכל כזה, אתה מדבר תמיד כמו גיבור, dispenser of justice, ואתה פשוט הולך למזבלה ומחפש את זה. עכשיו, הקטע הוא ש... כאילו, כל הסיידקוויסטים מראים אותו דבר, אתה יכול ללכת ולחפש לי, אתה יכול... זה לא באמת יצירתי. הבעיה היא בלתאר כמה המשחק מצחיק ולא משעמם זה שזה יוצא... כאילו, כמה המשחק לא מצחיק ומשעמם זה שזה יוצא לא מצחיק ומשעמם. כן, אני מצטער. איך המשחק בתור משחק, אבל כאילו, מתעלמים לשנייה מהמצחיקות או חוסר מצחיקות שלו? אז המכניקה מאוד פשוטה, יש לך כל פעם שני נשקים שאתה יכול לבחור, אין ממש ranged weapons, אין ממש קסמים. יש רק לרוב שני מלי וויפנס שאתה יכול לתת איתם מכות כאלה ואחרות ויש לך מגן. עכשיו רוב המכניקה מתבססת על זה שאתה מגן, ברגע שאתה מגן ובדיוק בזמן שבו אתה חוטף מכה אז סוג של מעלה לך איזה בר כזה של, של כוח ואז אתה יכול לתת מכה מיוחדת. תופסים את המכניקה הזאת די מהר ואז המשחק נהיה ממש ממש קל וזהו בערך. כאילו, האויבים קצת מתחזקים, אבל זה לא באמת מעניין, והעלילה לא באמת סוחפת, וכל הסייד קווסטים אותו דבר, וכאילו, הדבר הבאמת מצחיק היחידי שראיתי שם זה שיש לא סייד קווסט, זה סוג של קווסט ראשי כזה למצוא יתומים, ואז יש לך פשוט סק שבו אתה מכניס פנימה את כל היתומים שלך. וזה הדבר הכי מצחיק שאיכשהו יכולתי למצוא שם. שגורם ליתומים לראות כמו חפצים, אבל זהו בערך. אני לא יודע אם זה אומר משהו עצוב עליך או על המשחק. מה, שאני חושב שזה מצחיק? שזה שאתה חושב שזה הדבר הכי מצחיק במשחק. כן, כן. יש שם גם Deadly Unicorns, אם זה עושה לכם את זה. זה תמיד טוב. כן, אז זה Death Spank בגדול. הוא עולה $15 בסטים. לחלוטין לא שווה את זה, כאילו בכלל, אם זה במבצע של $5, יאללה, אולי סתם ככה, בשביל כמה שעות, אבל יש לו גם חבילת הרחבה, Thorns of Virtue, שזה כאילו, כי יש לו מין חוטיני סגול מיוחד, לא, קיצר. קיצר לא. קיצר, כן, לא באמת מצחיק. לעומת זאת, מג'יקה. זה משחק הרבה יותר יפה. אם בדיוק לוקחים את זה נגיד הדיאבלו שהוא האמצע בין לחימה לקסמים וכאלה ו-Death Spank לקח לי רק לחימה, מג'יקה הלך הפוך, יש רק קסמים בערך. יש לך 8 אלמנטים שהם מיוצגים על ידי המקלדת QWERTY, על ידי Q, W, E, R, A, S, D ו-F, כל אחד מהם זה אלמנט אחר, יש לך מחסנית של 5 קסמים, ואז אתה פשוט צריך לשחק עם האלמנטים האלה ולפנות לך קסמים. עכשיו, לפעמים השילובים יותר מתוחכמים, לפעמים פחות מתוחכמים, לפעמים סתם כזה, כאילו, לא יודע, נגיד, תיקח ברק, חיים וקרח, אז יעבור ברק שמקפיא את כולם ותוך כדי מעלה להם את החיים. זה לא מאוד מתוחכם, יש כאלה קצת יותר מתוחכמים. אני חושב שדיברתי על מג'יקה מתישהו. לא דיברת הרבה על המכניקה, כן דיברת הרבה על הבעיות הטכניות שהיו לכם. לי דווקא אין בעיות טכניות, כי אין בכלל. אוקיי. זה קטע מגניב יותר. זה כי יש לי מק. רגע, אתה ניסית אבל את ה... ניסית את הקו-אופ? את הקו-אופ, כן, ניסיתי פעם אחת. זה עבד... אין לי חוץ שום דבר אחר להגיד על זה חוץ מזה. אני די משחק לבד וערירי. אבל... אני לא יודע, אבל כאילו... תגיד לי מה אתה חושב, אבל אני שיחקתי קצת לבד במוד קמפיין שיש להם, וזה פשוט... נהיה משעמם אחרי כמה, כאילו, אחרי איזה חצי שעה של משחק. לא ממש, המכניקה די, בסופו של דבר אתה כן יכול להתמקצע בה והיא די כן מאתגרת. כי האויבים משתדרגים בקצב די טוב. ואומנם אתה לא מקבל כמעט שום דבר חדש ברמה של קסמים, אבל כן יש מין קטע כזה שבו אתה, אם אתה עושה קומבו מאוד מאוד ספציפי של קסמים, אז יוצא מין קסם מיוחד כזה. ואתה מרוויח את זה along the way, את הקסמים המיוחדים האלה. ואז זה כאילו גם הופך אותך לעוד יותר בעל כוח, אבל לא משתמשים בזה הרבה. משתמשים הרבה יותר במכניקה הפשוטה, הרגילה, הבסיסית. אבל זה כן, לא יודע, זה פשוט
יש לזה עומק. עם כמה שזה נשמע פשוט, יש לזה די עומק. אה, אני לא מכחיש שיש לזה עומק, אני פשוט טענתי שזה לא מאוד מעניין, הקמפיין. אוקיי, זה כבר שני דברים שאני... לא, אותי זה... אותי איכשהו זה הצליח להחזיק, אני כבר שיחקתי בזה לא יודע כמה... אגב, זה משחק די ארוך, אני פס... נראה לי איזה 8 שעות בפנים, משהו כזה. כן. וואו, 8 שעות זה ממש האורך של פורטל 2. כן. אז בכל מקרה, זה דווקא משחק כן משעשע. אה, זה ויכוח, הוא בהחלט... כן, זה משחק די משעשע. נגיד כל דלת שאתה תיגש אליה, היא תהיה נעולה. וכאילו, הוא ממש צוחק כזה, locked, yes, locked again, no surprise, locked, וכאילו כל דלת במהלך משחק יש דלתות. אף דלת. לא פתוחה, כולם נעולות. זה שמו שם דלתות כדי שיהיו נעולות. מגניב. כן, וכל מיני שטויות. בקיצור, זה די משעשע. כולם מדברים שם בכזה מין ג'יבריס שמוזר. הוא קצת דומה לאנגלית, אבל לא באמת. כן, מדי פעם יש מילים חופפות, אבל בקיצור, זה כמו סימס מדברים. וזה די משעשע. וחוץ מזה, אני, כאילו, אותי ביו זכה. כשיצאה התוספת, חבילת תוספת כזאת, שקוראים לה מג'יקה וייטנאם, והם עשו את כל ה... כאילו אין שום קשר לווייטנאם, כן? בין העלילה לזה. אבל כל הלוק הזה ממש נראה כמו Battlefield Bad Company וייטנאם. כאילו ממש צחקו על זה שכל המשחקים עכשיו מוציאים וייטנאם, גם אנחנו מוציא וייטנאם. אז שם הוא קנה אותי, שם אמרתי, אוקיי, יש מצב שהחבר'ה האלה שתונים, נראה לי שאני אעשה את המשחק הזה. וכן, עוד פעם, הוא לא קורא המצחוק, אבל הוא בהחלט חמוד. ומוסיף, זה באמת מוסיף פלפל. כל השטויות שהולכות שם. טוב, מגניב. כן, אז מג'יקה, זה עולה כל המשחקים, כולל החבילת הרחבה, כולל הוא, כולל עוד איזה כל מיני שטויות שיש שם, זה עולה $13. וזה שווה דווקא. על זה דווקא כן הייתי ממליץ. וזה בגדול, מאוד, מה ששיחקתי. אני אומר שמעניין לשמוע איך לשני אנשים שונים, שלוש, כאילו, יש חוויות מאוד שונות מהמשחק, כשאין להם איזושהי דרך לתאם ציפיות או לתאם חוויות. זה כמעט כמו מה שהיה בפרק הקודם, שקודם דיברנו על פורטל 2. כן, אבל אז היינו 4 אנשים שונים. אז היה 4 אנשים, אבל עדיין היו 2 דעות שונות. לא, אני מצטער. לא, אבל זה לא נכון, כי פורטל 2 היה משחק ידוע עם טונה של יחץ. מג'יקה הוא לא. כלומר, גם אופר ודני וגם אבישי, שניהם הגיעו אליו... יכול לקרוא לאבישי. שלושתם. יכול לקרוא לאבישי, כן. לא. טוב, בסדר. אנחנו כבר בפרסט ניים בייסס, אתה יודע. טוב. אז שלושתכם הגעתם אל המשחק הזה סתם, כי ראיתם אותו, אני מניח, ורציתם לנסות. ולכל אחד הייתה חוויית משחק מאוד, מאוד שונה. אני חושב שרוב החוויה המזעזעת אבל של אופר הייתה מה... כאילו אופר, תקנתי אם אני טועה, אבל הייתה מהקופ, ועד כמה מבחינה טכנית הוא לא היה מוצלח. כן, היה את זה, וכאילו... אבל זה כשלעצמו לא היה כל כך נורא, אם הסינגל פלייר היה מעניין אותי מספיק בשביל להמשיך באמת לשחק בו. כשגם הסינגל לא היה מעניין וגם הקופ לא עבד טכנית, אז זה כבר הפך את זה למשחק בעייתי. אז אופר. כן. במה אתה שיחקת? שיחקתי בכמה דברים. אני רוצה להזכיר לשנייה את Fallout 3, שהתחלתי אותו ואין לי יותר מדי מה להגיד עליו שלא ידוע כבר, אבל... אין שם סולמות. כן. אני גיליתי את זה רק לא מזמן, אבל מה שאני רוצה להזכיר אותו רק כסוג של קונטרה או פרספקטיבה או משהו כזה לאובליביון. זה פשוט לא יאמן עד כמה, אחרי שמשחקים בפולאוט, אז פתאום מבינים כמה העולם של אובליביון הוא משעמם. כאילו פולאוט יוצאים שם וזה באמת זה עולם מעניין, יש מה לראות, יש הולכים ורואים דברים וחוקרים ומחפשים ויש כל מיני בניינים מעניינים והנוף זה נוף חדשני וכאילו חדשני במובן של זה לא משהו שראינו הרבה קודם ואובליביון הוא פשוט כאילו בסדר יש יער, יש מערה, זהו ראית את כל המשחק. אני חושב שבאובליביון יש יותר עצים. בבליביון יש הרבה יותר עצים, אין ספק. יש בעיקר עצים. אבל כאילו, ראית עץ אחד, ראית את כולם. באובליביון, אבל יש מין קטע כזה ש...
עם כמה שבפולאוט 3 יש מוטנטים וזה, והם רצים עליך ומלחיצים, באובליביון לדבר עם בחורה עם ראש של אריה זה פשוט הרבה הרבה יותר מלחיץ. באובליביון באופן כללי לדבר עם אנשים זה מלחיץ. כן, במיוחד כי לפעמים נשמעים כמו הבן אדם שכרגע דיברת איתו. לא רק זה, זה גם עושה זומין לתוך הפנים שלהם כל פעם שאתה מתחיל לדבר עם מישהו. והפנים שלהם מפחידים כי זה מנוע גרפי נוראי. אוקיי. בכל מקרה זה מה שהיה לי להגיד על פולאוט. המשחק שבאמת יש לי מה לדבר עליו זה The Witcher, ששיחקתי בו קצת שבוע שעבר. הראשון? The Witcher, השני יוצא מחר. אז אובייסלי לא שיחקתי בו. או כששומעים את הפודקאסט הזה אז יוצא שלשום או משהו. כן. אתה לא יכול לדעת מתי אנשים ישמעו אותו. זה נכון. בוא נקליט גרסאות שונות של הפודקאסט. כן. שלשום, לפני 3 ימים. לפני 4 ימים. לפני 4 ימים, ככה... תעדכן את זה כל יום, אתר. כן. בקיצור, אז The Witcher. אז The Witcher זה משחק תפקידים. הוא שונה מהרבה משחקי תפקידים בזה שהוא לא נותן לבחור דמות. כלומר, אין שום סוג של קסטומיזציה לדמות. הדמות היא קבועה מראש גם מבחינת המראה וגם מבחינת האופי. האמת קצת מפריע לי, כי יש משהו מעוות בקונספט של משחק תפקידים שבו אתה משחק דמות נתונה מראש. כן, למה? כאילו אני חושב שאתה פשוט רגיל למשחק מאוד... אני הייתי אולי יכול להסכים על זה אם לא שני משחקי תפקידים הכי טובים ששיחקתי בחיי. וכדיסקלמר, לא שיחקתי בכאלה הרבה משחקי תפקידים, בכזה הרבה משחקי תפקידים, אבל השניים הכי טובים ששיחקתי בהם היו דאוס אקס ופליינסקייפ טורמנט, שבשניהם הדמות ההתחלתית קבועה מראש לחלוטין. אבל רגע, בדאוס אקס אתה לא יכול לבחור אם זה יהיה בחור או בחורה? אין שם איזה קטע כזה? בדאוס אקס 2 אפשר לבחור את זה, וזה... כן, בדאוס אקס 2 אפשר? אפשר, כן, בדאוס אקס 2. דאוס אקס 2 הוא לא נחשב משחק. לא דאוס אקס, כמו באשוק 2. הוא לא באמת משחק תפקידים, כאילו הוא הרבה פחות, הוא הרבה יותר משחק אקשן מדאוס אקס הראשון, שגם נמצא על הגבול. אני יודע, יכול להיות שזה מפריע לי בדה וויצ'ר, גם אני נורא... כי הדמות הראשית מעצבנת. כן, כי הדמות הראשית מעצבנת. כי הוא לא עושה... אתה פיינל פנטזי. הוא לא מתנהג באופן... פיינל פנטזי הוא... אפשר להתווכח אם הוא משחק תפקידים במובן הזה. וגם שם הדמות הראשיות מעצבנות. כן, זה נכון. בכל מקרה, אבל הוא פשוט, כן, הוא לא נחמד, הוא עושה דברים ש... הוא לפעמים עושה הרבה דברים שקשה להסכים איתם, ואי אפשר למנוע ממנו לעשות אותם. אז זה קצת מציק. חוץ מזה, יש לו גם עוד כל מיני רעיונות, מוזרים ומכניקות לא ברורות. יש איזה קטע שם שאם אתה משקיב בחורות אז אתה מקבל קלף עם תמונה מפתה שלהם או משהו כזה, לא? כן, תמונת עירום, זה מאוד מרשים. יש כאילו בפעם הראשונה שאתה עושה את זה אז יש מין כזה קאט כאילו יש, הוא מתחיל ללכת לכיוון הבחורה ואז המצלמה כזאת זזה הצידה ורואים רק את הרגליים שלהם או משהו כזה, או את הבדים, ואז היא זזה לרגליים של המיטה ושומעים אותם מצחקקים ברקע או משהו. אז אתה אומר, וואלה, הם מנסים להיות כאילו PG-13 או משהו, לא ברור למה. ואז פתאום מופיעה התמונה הזאת של הבחורה הערומה, ואני אומר, הא? כן, למה לא הראיתם לי את הכל? מה אני מקבל עכשיו? תמונה סטיל? אני חושב, כן, אם הם לא זזים, אז הדירוג צנזורה יותר נמוך, או משהו כזה. אולי, אפילו לא מראים אותם, מתמזמזים או משהו כזה, ואז יש את התמונה הזאת של בחורה ערומה פתאום. זה נורא תלוש, אבל זה פחות מפריע. זה כאילו סוג של, יש למשחק הזה איזה מין קטע של קצת ילדותי במובן הזה, אפשר להגיד. רגע, זה משחק, מי שמייצר אותו זה פולנים, לא? כן. נו, ברור, עכשיו הכל ברור. לא, אני אתעסק עם עצמי אחר כך, עם התמונה שלך, אני לא רוצה לראות אותך באמת עושה משהו. רגע, נגיד את זה ככה, זה עושה לך חשק לשחק ב-The Witcher 2, שיוצא מחר, אתמול, שלשום? אני עדיין לא התקדמתי מספיק ב-The Witcher כדי לראות את כל המנגנונים שלו ואת כל ה... לא יודע, התפתחות של העלילה. בינתיים הוא מעניין, יש הרבה מאוד דברים שהוא עושה טוב. הקרבות שלו הם מעניינים,
דורשים כאילו כמות כלשהי של תחכום, הם קצת אולי מתוחכמים, מתוסבכים מדי, אבל הם מעניינים בהחלט. כאילו יש שלושה סגנונות שונים של לחימה, יש את הסטרונג סטייל, פסט סטייל וגרופ סטייל, שכל אחד מהם הוא טוב נגד אויבים אחרים או במצבים אחרים. וואו, זה פתאום מזכיר לי את ג'די אוטקאסט. לא שיחקתי פה. לא, בג'די אוטקאסט יש גם כמה סגנונות של כאילו להילחם עם לייטסייבר. יש לך פסט, סטרונג ונורמל, כי שם אין גרופ סטייל. אז כן, אז כל סגנון יש לו את היתרונות שלו מן הסתם ואת החסרונות שלו, ויש לו את המין בנייה של קומבואים שהיא גם תפעה קצת בסגנון, איך שהקומבואים מתנהגים. זה נחמד, זה בנוי על תזמון, ומאוד קל לתפוס את התזמון הזה ולבנות קומבואים בטירוף, שזה קצת מבאס, כי ברגע שתופסים את התזמון אז זהו, אין יותר אתגר בבנייה של הקומבואים, וזה פשוט אותה בנייה של קומבו כל הזמן. אבל אז הם פשוט מביאים עוד אויבים, ואז זה נהיה יותר מתוחכם. וכמובן יש שילובים בין אויבים שונים, אז צריך להחליף סגנון לחימה באמצע הקרב. יש גם כל מיני שיקויים ופצצות וכאלה. ודוגמה אחת, אגב, למה שאמרתי, שיש לו הרבה רעיונות מאוד מקוריים וטובים. השיקויים, אז כששותים שיקוי זה מעלה בקצת איזה בר של טוקסיסיטי, שכשהוא מגיע למקסימום אז זה פוגע, אני לא הגעתי לזה אז אני לא יודע איך בדיוק זה פוגע, אבל זה פוגע בך איכשהו, שזה נחמד, זה אומר שאי אפשר לעשות, אתה מקבל סרטן, אי אפשר לעשות ספמינג של שיקויים. כלומר, מה שעושים בהרבה משחקי תפקידים אחרים, משחקי פנטזיה לפחות, הזכרנו דיאבלו קודם, כן, פשוט להתרפא מיידית כל הזמן, אז אם אוספים הרבה שיקויים אז אין, זה נגיד היה משהו שהיה נורא בולט באובליביון למשל, שיש שם את האופציה של אלכמי באובליביון, וקל מאוד להגיע מאוד מהר לרמה מאוד גבוהה של אלכמי סקיל, ואז אפשר בקלות להכין שיקויים מטורפים שבערך עושים אותך בלתי פגיע. בדמות שאי אפשר לעשות את זה, כי פשוט אי אפשר לעשות ספמינג של שיקויים, וגם לוקח זמן לשתות את השיקויים, זה לא מיידי. כלומר, אתה רוצה לשתות את השיקוי, אז לוקח לך אשכרה שנייה לשתות את השיקוי, ויכול פשוט בבת אחת כזה להוריד בשוט ארבעה שיקויים ביחד. זה כזה פתאום להתרפא בבום. אני אוהב את הרעיון של אבישי, שזה גרום לך לסרטן, כאילו אם אתה שותה המון המון שיקויים, אז אתה יכול להמשיך לשחק הכל כרגיל, אבל באמצע המשחק תמות. אתה מתחיל להקריח כזה. לא, אולי זה יותר מזה, אתה מגיע לסוף המשחק, ואז כזה במקום happy ending אני מקבל, כן, אבל אחרי 30 שנה אתה מת את המוות כואב במיטה, זה מקווה ששמח. אבל זה בסדר, עם כל הסצנות סקס האלה אתה מקבל הרבה happy endings באמצע המשחק. אוקיי. בקיצור, הוא משחק מאוד מעניין בינתיים, זה אני יכול להגיד, וגם הוא נותן קונטרסט יפה לדרגון אייג' מבחינת הוויזואליות שלו. הוא לדעתי מבוסס על אותו מנוע גרפי, כאילו היה שם איזה משהו עם, בהתחלה שאומר משהו בסגנון, אנחנו משתמשים במנוע גרפי של ביואר, והוא פשוט נראה הרבה יותר יפה. כאילו גם שם יש את הגרפיקה הקצת, לא יודע, גרייני, כמו שרואים בדרגון אייג' אוריג'ינס, אבל הוא פשוט מבחינה אסתטית הרבה יותר מעניין והרבה יותר צבעוני ומגוון כזה, ונראה יותר כמו עולם של פנטזיה ופחות כמו חום. כן, אגב, הוא מבוסס על מנוע של ביואר, אבל לא המנוע של אובליביון, אלא המנוע של Neverwinter Nights 2. כשאתה אומר אובליביון אתה מתכוון דרגון אייג'. כן, כמובן. מה שאמרת. אז כן. כן. אז מנוע ישן יותר נראה טוב יותר. נהדר. מסתבר? זה תלוי מה עושים איתו. בדיוק היה על זה פרק של אקסטרה קרדיטס, אלה מהאסקייפיסט, שמאוד מוצלחים, והם דיברו בדיוק על זה, על ההבדל בין גרפיקה לאסתטיקה. כלומר, שיכולה להיות למשחק גרפיקה מדהימה ומיליארדים של פוליגונים, ועדיין יהיה מכוער. ולעומת זאת, משחק גם יכול להיות בגרפיקה עתיקה ועדיין לראות מגניב. פשוט מוצב יפה. זה היה אגב ביונד גוד אנד איוויל. מנוע של ביואר בתוך ביואר נראה פחות טוב מאשר מנוע של ביואר עם חברה אחרת. כן. זה יפה.
טוב. בקיצור, אני אמשיך לשחק בו ואמשיך לדווח, ואני כנראה, קנה את The Witcher 2 באיזשהו שלב, כי עם כל הבעיות שיש ב-The Witcher 1, הוא כן טוב ומעניין, ו-The Witcher 2 אמור להיות הרבה יותר טוב מהביקורות שקראתי. אוקיי. בתקווה. דקל, חששתי שנרדמת קצת. לא, אני תמיד מקשיב, אני פשוט מקשיב. אז תבר. כן. וואו, מה עשיתי? ככה. רגע. תן לי לחש, שיחקת עוד בן שלוש. וואו. אני, תראו, אני התקנתי מחדש את המערכת קולנוע ביתי שלי. עברתי דירה בשבועיים האחרונים, והרמקולים שלי והמקרן ישבו להם בצד בתוך ארגז מסכנים ובוכים, ולכן גם הייתי נטו לאקסבוקס. אבל עכשיו התקנתי את זה מחדש, וניצלתי את ההזדמנות באמת קצת לחזור למשחקים לי אגב עדיין אין אקסבוקס. כן, כן, זה היה הדרך שלי לדרוך לך על כמה יבלות, למקרה שלא הבנת. יש לי אקסבוקס. לא, הבנתי. אוקיי. אז שיחקתי גם בכמה משחקים שנשארו לי בצד, ספציפית רוק בנד 3. אין לי הרבה דברים חדשים להגיד עליו. טיפה אחר כך. ספליט סקנד, שהוא עדיין משחק מאוד נחמד, הרבה מאוד, כאילו, משחק מרוצים, ארקיידי, מאוד מהיר וכיפי, עם מסלולים שמתפרקים ואתה הורג את כל החברים שלך למסלול. אני לא זוכר אם העלינו את זה אי פעם, אבל איך היית משווה את זה לבלר? אני לא חושב שהעלינו את זה. אני בבלר ממש לא שיחקתי מספיק, שיחקתי בסך הכל בדמו שלו, ובלר הרבה יותר מריו קארט. לא יודע אם זה... כן, אני לא יודע אם זה לחיוב או לשלילה, כן? זה סך הכל משחק מאוד נחמד שאתה עושה את זה, אבל ספליט סקנד, בספליט סקנד אתה פוגע ביריבים לא על ידי זה שאתה יורה עליהם משהו, אלא על ידי זה שאתה הורס את המסלול מסביבם. אתה נגיד גורם לאיזושהי מסעית להתפוצץ ולעוף אליהם. זה מכניקה מעט שונה, זה לא איזה משהו מטורף, אני חושב שהוא נראה לי שהוא יותר טוב. אבל זה באמת, אתה מרגיש שאתה עושה את זה, או שאתה פשוט זז לך ואתה פוגע במשהו רנדומלי שפוגע במשהו רנדומלי, והי! תראה, המכניקה הספציפית היא די פשוטה, אתה אוסף איזשהו כוח על ידי זה שאתה עושה דריפטים, או דרפטים, שדרפטים זה בעצם להישאר צמרות מאחורי אחד מהשחקנים שלך, אחרי אחד מהיריבים, אתה אוסף מספיק מהדבר הזה, ואז יש לך את היכולת לפגוע ביריבים. איך זה קורה? ברגע שהם מגיעים לנקודה מסוימת במסלול, אתה רואה שנדלקת מלאם נורה כלשהי, או איזשהו אייקון כזה, ואז יכול ללחוץ על A, וזה הורס את החלק מהמסלול שמסביבם. לפעמים זה פוגע בהם, לפעמים זה לא פוגע. אוי, זה די מאפן, זה פחות, זה כאילו, זה לא כמו בורנאוט נגיד, שאומנם בורנאוט עוד פעם זה די רנדומלי, okay. אבל זה כן, אתה מרגיש שאתה עושה את זה, אתה קוראים לו להתנגש בעמוד. בורנאוט זה ממש לא רנדומלי, בורנאוט זה באמת אתה מתנגש ואתה... כן, אבל נגיד זה ככה, הרבה פעמים כשאני שחקתי בבורנאוט ואני פשוט ניסיתי לעשות דברים, הדברים זזים כל כך מהר שאני סתם זז ימינה שמאלה והצלחתי. כאילו זה לא, אני לא באמת מרגיש ש... אתה יודע, כמו באיזה משחק פעולה שאני כיוונתי לו לראש ולחצתי על ההדק. זה מרגיש לי הרבה יותר ראש. אף חוויה לא משתפה על הריגוש של להרוג מישהו. במשחק. להרוג מישהו סתם ככה, להסתכל לו בראש. וגם במשחק. כן, וגם במשחק. מה, איזה משחק? אתם לא יודעים מי מקשיב כי לפודקאסט הזה. רגע, אני לא מבין, אבל... אבישי, הטענה שלך היא שברנאוט גורם לך יותר להרגיש כאילו אתה יודע שפוגע? כי הרגע אתה אמרת שזה כן, לא. כן, אני אומר, אפילו ששם אוקיי. זה מרגיש לי סוג של רנדומלי, זה עדיין יותר מרגיש פעולה ממש מכוונת שלי, כי זה כמו הווגל של הווי, אז זה כאילו לעשות ווגל או ללחוץ על כפתור. אוקיי. אז זה כאילו... זה כאילו שלב אחד הלאה. כן, זה כאילו אפילו ווגל זה יותר קרוב מכאילו ללחוץ אוקיי. על כפתור. אוקיי. בסדר, אני מקבל את זה, אבל עדיין זה יותר נחל מסתם מרוץ מכוניות, כן? זה מוסיף לך עוד פרמטרים. יש לך גם, אם אתה אוסף מספיק כזה, מספיק כוח, אתה יכול גם מה שקרה לשנות את המסלול, ולגרום איזושהי קטסטרופה קטנה, ואז נגיד אתה מפוצץ את הכביש, ואז אתה נוסע לך למטה בביוב או משהו כזה. תמיד תענוג לסער. שזה חמוד. כן, כן, בהחלט. אכפת לכם שאני אעשה כאילו לשנייה סטייה מהליינאפ שתכננו בקפידה כאן? לא! אני מצטער, אני קצת הורס לך דקל את השיחה על רוק בנד 3, אבל אני סתם כאילו, גם כשסתכלתי על הליינאפ בפעם הראשונה, אני חשבתי, הייתי משושב מזה שכל נושא שיחקנו רק במשחקים ישנים.
אוקיי. כאילו, ממש, אחרי פורטל 2, שיצא באפריל, אז מרגיש כאילו היה מוות מוחלט. כאילו לא יצא שום דבר מעניין עד עכשיו, עכשיו פתאום יוצאים, יוצא וויצ'ר, כן, מחר יוצאים שלושה דברים ביחד. או אתמול, או שלשום. מחר, כן. כן, אתמול, שלשום. נכון, לזמן הקלטת הפודקאסט. כן. היי, יצא לפני כמה ימים ברינק. נכון. כן, אף אחד לא באמת שם על זה. יצא ברינק לקונסולת פלייסטיישן 3 מחוסרת מולטיפלייר. זה בכלל היה להיט עבורם. בהחלט. טוב, אין לי באמת מה להגיד על זה, מעבר לאובזרוויישן. יכול להיות שאנשים באמת נתנו לפורטל 2 את הספייס שלו. הוא היה סוג של מאורה. זה נכון. אבל על בלי נואר כאילו כולם יוצאים. אוקיי, כנראה שהוא לא מספיק הייפי. כאילו באמת, אני לא יודע אם אנחנו מעריכים כאן את ההייפ האדיר סביב פורטל. אני לחלוטין מעריך אותו, הוא היה הכי הייפ. אני מעריך אותו, אבל אלי נואר בתור משחק של רוקסטאר כנראה ימכור כמות כלשהי בין המון להרבה מאוד. ושוב, אתה... אבל כן, אבל זה אין עליו את ההייפ. כן. קח את כל החברים שלך, יותר נגיד החברות שלך שמשחקות פורטל 2, ונסה להסביר להם מה זה אלי נואר ולמה זה מגניב לשחק בו, ותראה. יכול להיות. זה הרבה יותר נשתי אלי. מצד שני, אני חושב ש... יש... אתה יודע, אני חושב על זה שאולי באמת המפיצים מספיק חכמים כדי להתרחק מפורטל 2, אבל... לא יודע, אם אני לא טועה עכשיו, התאריך יציאה של בטלפילד 3 צפוי להיות מקביל פחות או יותר למודרן וורפר החדש. שייצא. זה יהיה קרב ענקים מטורף. זה לא יהיה קרב ענקים, זה יהיה מודרן וורפר מנצח. כן, סביר להניח. וואי, יהיה מעניין להקשיב לפודקאסט הזה בעוד, לא יודע, חצי שנה בערך, ולראות כמה טעיתי. למרות שלך תדע, בטלפילד התחילו במין קמפיין השמצה כזה על מודרן וורפר. כן, זה נכון. עוד בבטלפילד 2, בבטלפילד בית קמפיין 2. כן, בכל הבטלפילדים הם משמיצים את מודרן. לא, עכשיו הם עושים את זה ממש חזק, הם ממש התחילו לצאת בהכרזות כאלה רשמיות. באמת, באמת, בטלפילד 3 יהיה יותר טוב ממודרן וורפר. מה שקרה, אמרו את זה. אם הם אמרו את זה, זה בטח צריך להיות נכון. אני לא בטוח שהם היו מודים בזה. כן, טוב. אתה רוצה בכל זאת לדבר על רוקבנד 3? שנחזור לליינאפ? אוקיי. טיפה מילים על רוקבנד 3. חבר שלי חזר מירח דבש בארצות הברית, והביא עמו את הפנדר סקווייר סטרטוקסטר, שזה לכל מי שלא בקיא בעיני רוקבנד 3, זה בעצם הגיטרה האמיתית, שיש עליה, יש לה, כן, איזה שהם... חיישנים רגישים למגע על הצוואר שאיתה אפשר לשחק ברוקבנד 3. רגע, ואתה יודע לנגן על גיטרה? לא, אין לי שום מושג בנגן על גיטרה, למעט את הפתיחה של Nothing Else Matters, שאני עושה אותה בצורה מושלמת שוב ושוב ושוב. אז זה יהיה מעניין, עכשיו נדבר. אני, זהו, שאני לא יודע אם אתם יודעים, אבל נגן על גיטרה זה נורא קשה. כן, אה? כן, כאילו באמת, אתה מנסה לעשות את כל... בתור מי שעוד לא מצליח לנגן את כל השירים, עוד לא צריך לסיים את רמה האקספרט בגיטרה, אז אני מניח שלנגן על גיטרה זה מאוד קשה. אה, זה לא באמת קשור לאקספרט או לא אקספרט בגיטרה. בוא נגיד שאם אתה לא מצליח את זה אפילו, אז לא בטוח שזה נגן על גיטרה. זו טכניקה מאוד מאוד שונה. זה סקילסט שונה לגמרי. מבחינת חוש קצב, קורדינציה, לא יודע. בסדר, טוב. אתה הגעת לאקספרט, אוקיי? אתה לא תקוע לך ב... לא יודע מה, במדיום או משהו ולא מבין. אני נגיד מתקשה בהארד, ואני די דואל נגן בגיטרה, אז... הבנתי. טוב, סליחה שדיברתי. אתה מתקשה בהארד ואני מתמחה באקספרט. לא באמת. מעניין לא יותר מרשים, לנגן בגיטרה או לנגן גיטרה הירו על אקספרט? לנגן בגיטרה. אני חושב שבגיטרה, כן. לנגן בגיטרה, אני אבל הבנתי מזה שלמרות הניסיון הבאמת יפה של אנשי גיטר, של אנשי רוקבנד, עדיין כל הממשק מאוד בנוי לנגן על גיטרה מפלסטיק עם חמישה מקשים. יש משהו מאוד לא אינטואיטיבי בדרך שבה הם מראים לך איך לנגן על הגיטרה. למרות שהם באמת עשו עבודה יפה בלנסות להעביר את ה... כן, מה לעשות, יש כל כך הרבה ניואנסים לנגן בגיטרה. נכון. שאי אפשר, שקשה להעביר על מסך, שהוא גם עושה סקרולינג תוך כדי הנגינה, ואתה צריך לעקוב אחרי, אז... אני מאוד מסכים. אני... אבל בתור מישהו שככה קיווה שזה יהיה איזשהו שיעור, כן, איזושהי דרך ללמוד בגיטרה, אני טיפה מאוכזב, ולא בגלל דברים שחשבתי שאני אתאכזב מהם. רגע, אבל זה נגיד, זה באמת מלמד אותך אקורדים אמיתיים, או שזה כאילו סתם מג'ברש?
זה תלוי על איזה שלב אתה, על איזה רמה אתה משחק. באקספרט, בכל הכלים, באקספרט, כלומר, גם בטופים, נו, נגיד, אבל בקלידים, כמובן שבמיקרופון ובגיטר אתה מנגן את השיר. ממש את השיר. כן. כן. לפני כן אתה מנגן וריאציות קלות יותר שלו, כן? בין אם זה פשוט מוריד לך חלק מהתווים, או פחות מעברים בין אקורדים, או שהאקורדים עצם יותר קלים. אבל אקורדים, זאת אומרת, נגיד, אתה עושה באמת אקורד אמיתי שהוא באמת... כן, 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 אתה בהחלט עושה אקורד, הם גם תורכים ללמד אותך איך לנגן אקורדים. מה שכן די מעצבן אותי, וגיליתי את זה גם בקלידים, שאני יותר מנסה ללמוד בהם, כי יש לו אותם, יותר מנסה ללמוד לנגן עליהם, כי יש לו אותם בבית, זה שהם מלמדים אותך נורא את האיך, אבל אף פעם לא את המה. כאילו, מה זה אומר, האקורדים האלה, מה המשמעות, כאילו, אין שום משמעות. אז אני יודע, אני הצלחתי לעבור כמה שיעורים בהארד, אני יודע את הטכניקה, אני אפילו יודע, אימנתי את האצבעות שלי לעבור בין כמה אקורדים, אבל אין לי מושג מה הם אומרים, אני בקושי יודע את השם שלהם, אני לא יודע מה התפקיד שלהם. אפילו את השם לא אומרים. זה מאוד מאכזב מה שאתה אומר. זהו, אני מסכים. את השם לא אומרים? יכול להיות שהם אומרים את השם. אתה יודע שאתה מנגן COG? לא, אני לא זוכר שאומר, אומרים את השם של התווים, יכול להיות שגם בגיטרה הם מדברים על הקודים, עוד לא עברתי ממש שיעורים בגיטרה, אבל בקלידים עצמם, עם ההתקדמות בשיעורים, פשוט אומרים לך, זה אקורד, זה אקורד, תעבור ביניהם. זה מטופש. אני מסכים. וזהו, וזה באמת חווה, כי זה באמת היה יכול להיות כלי נהדר ללימוד, אבל זה לא. כן, ממש לא. כן. חבל. ובנימה פסימית זו. טוב, בשביל שבחוץ נספיק לדבר גם על דברים שהם לא רק דברים ששיחקנו בהם בפודקאסט, אז אני אדבר מהר, כרגיל אתם משאירים לי הכי פחות זמן. אני שיחקתי, לא שיחקתי השבוע ביותר מלא דברים שהם לא פורטל 2. ראוי להגיד שאני עכשיו עם גלית מנסה להשיג את האצ'יבמנטים האחרונים שנשארו לי בפורטל 2. נשאר לנו עוד אצ'יבמנט אחד. כאילו עסקנו טוב באצ'יבמנטים של הקופ גם, וכנשארנו רק עוד איזה אצ'יבמנט אחד לעשות, וזה ממש ממש כיף. זה הדבר הכי שיש לי להגיד עליו, על פורטל 2, שעדיין לא אמרנו עליו בפרק הקודם שדיברנו עליו במשך 40 דקות. אבל חוץ מזה, שיחקתי באנדרואיד משהו שנקרא Words with Friends, שזה... אין דרך, כאילו... זה משחק שבצנה, סקרבל, באנגלית. וואו, כן, כמה חד שני. נכון, מאוד מאוד מתוחכם. משחק שבצנה של זינגה, החבר'ה שהביאו לכם לעיתים כמו פארמוויל. ופארמוויל. אוקיי. כן. הרעיון שלו כאילו זה שהוא פשוט, הוא משחק שבצנה שאתה יכול לשחק נגד כמה אנשים בו זמנית. בניגוד למשחק שבצנה רגיל שאתה יכול לשחק. לא, כל פעם אתה משחק נגד שחקן אחד, אבל אתה עושה כמה משחקים כאלה בו זמנית. והוא עובד בצורה שאתה כאילו, אתה עושה מהלך במשחק כלשהו, ואז אתה פשוט מחכה שהשחקן השני, אתה כאילו הולך to go about your business. ומתישהו, כשהשחקן השני עושה את המהלך, אז הוא מודיע לך שהשחקן השני ביצע את המהלך שלו, ועכשיו אתה יכול לעשות שלך. זה שבץ מהסינכרוני. כן, זה כמו שח בהתכתבות, כמו שדקל אמר. לי למשל עכשיו יש איזה משהו כמו 8 משחקים בו זמנית, אני משחק נגד גלית, נגד יוגב מהפנבויז, נגד שקד זרמן, שהתארחה פה לפני, לא זוכר כמה פרקים, ועוד נגד כמה אנשים אקראים מהאינטרנט. זה נחמד, זה... נחמד, זה כיף שהוא זמין גם לאנדרואיד וגם לאייפון וגם לפייסבוק, אז אתה יכול באמת בעצם לשחק נגד כל מי שיש לו סמארטפון באיזושהי צורה או מחשב אפילו. הוא עולה כסף? ויש לך התממשקות בין כולם? יש התממשקות בין כולם, ההתממשקות של הגרסת אנדרואיד עם פייסבוק לא קיימת כל כך, שזה קצת חבל. בכלל הגרסת אנדרואיד פחות טובה בכל מיני מובנים מבחינת הביצועים הטכניים וכאלה, אבל בסדר, היא שחיקה והיא נחמדה מאוד. ויש משהו כל כך לא מרשים, אבל בשבצנה, כש... אני מסכים. יש לך ויקיפדיה וכאילו מה שאתה רוצה. טוב, בסדר, אבל אתה יודע, אם דיברנו כבר על זה שאני משחק סמארטפון בשירותים, עכשיו לך בשביל לחפש מילה שאתה רוצה לשים, תתחיל להיכנס לגוגל וויקיפדיה וכאלה, עם כל הכבוד, לא שווה את המאמץ. ותודה לכם על זה. אני רוצה שכל, מי שמשחק שבצנה עם עידן יחשוב על איפה עידן נמצא כשמקבל את המייל הזה, דינג, עידן עשה מהלך. אם אתם מבינים למה אני מתכוון. פלופ, עידן עשה מהלך. לא את כל המהלכים בשבצנה אני עושה בשירותים. בקיצור, יש בזה, זה מאוד, זה נשמע מאוד למרשים, אבל זה מאוד כיף. זה מאוד כיף לשחק בזה, ואני ממליץ בחום לכל מי שיש את
אייפון או סמארטפון אחר שהוא לא אייפון, אני ממליץ לו להוריד את זה ולשחק נגדי, אני עידן 315. זהו. אז נדבר על דברים אמיתיים? דברים אמיתיים, כן. רק משהו קטן שג'אסט אין, כאילו שעכשיו אני כזה מסתכל וקראתי עליו, שגם לא עלינו בליינאפ, זה בכלל, זה פרק עמוס בלתורים. אוביסופט, אוביסופט או יוביסופט? יוביסופט, סליחה. יוביסופט הודיעו שהם הולכים להכין סרט של אסאסינס קריד. או, הם לבד? מה זאת אומרת? יוביסופט, אנחנו לא דיברנו על זה, כי בדרך כלל היינו עסוקים לדבר על פורטל 2 או משהו, אבל הם הקימו חברה שנקראת יוביסופט מושן פיקצ'רס, שהתפקיד שלה זה להכין סרטים. לא רק אסאסינס קריד, הם הכריזו סרט לפי אסאסינס קריד, גוסט ריקון וספלינטר סל. וואלה. כן, עכשיו זה כאילו זה הכל מוקדם מאוד, עוד אין אפילו תסריטים והכל, אבל... מאוד שאפתני אני חייב לציין. זה די שאפתני, לאור הרקורד של סרטים ועושי משחקים, כאילו, אתה יודע, אתם יודעים, רוב הסיכויים שזה לא ייגמר בטוב, אבל לא יודע, נקווה לטוב בשבילם. טוב, אז אפרופו ידיעות שהגיעו זה אתה, לפני, מה זה היה, בערך שעתיים או משהו כזה? שעתיים, יום ושעתיים, יומיים ושעתיים. אני אפסיק עם זה. תודה לך. שעתיים לפני עכשיו, PSN קיים. נכון, חזר, בחלוטין. כן, משנה את כל הדרך שבאנו משחקים משחקים. לא, מה שזה באמת אומר זה שעכשיו כל החברים שיש להם פלייסטיישן 3 והם מסנכנים את הטרופיז שהם מופיעים בפייסבוק, אז פתאום בבת אחת העלו משהו כמו 30 עדכונים על כל הטרופיז. אוי, אני שונא את הטרופיז האלה בפייסבוק. אני לא אכפת, זה נחמד. זה דרך לדעת במה החברים שלי שיחקו. ועכשיו פשוט אני מקבל דיווח על מה הם שיחקו במשך החודש האחרון. בכל כך כן, אז PSN חזר. כן, יש אפילו הודעה רשמית מאיזה מישהו בכיר בסוני. לא זוכר איך קוראים לו, משהו יפני. קיצור, הודעה רשמית והם עושים הרבה... לשם שינוי עשו, התחילו לעשות קצת דברים נכון. קזואו היראי. ברור. לא אמרתי לכם זה שם יפני, נו. הם שיפרו את האבטחה ועשו מין טריק נחמד כזה שחייבים לשנות את הסיסמה כשעושים לוגין ל-PSN, אבל אפשר לשנות את הסיסמה רק מהקונסולה שממנה נרשמתם ל-PSN או דרך אימייל ולידיישן. אז זה אומר שההאקרים שגנבו את הסיסמאות לא יכולים עכשיו להתחבר לכל היוזרים של כולם ולשנות להם את הסיסמאות. בהנחה ש... הם באמת הצליחו לגנוב את הסיסמאות, עדיין נוסקורים על הקטע הזה. כן. בהנחה וגם הסיסמה שלך שונה באימייל. זה... כן, גם זה נכון. זה מגניב, זה... אתה יודע, זה סוג של סוף... טוב, לא יודע אם נדע לי כל זה ככה לפדיחה עצומה, כמה זה, כאילו היה סך הכל כמעט חודש היה למטה. כן, כמעט חודש, ו... זה לא רק הפדיחה הזאת, זה גם הפדיחה של כל הדרך שסוני התנהלו בסיפור הזה, אז סוף סוף הם עושים משהו בסדר, אז אפשר לדעת שעוד יש תקווה שהם לא חברה נוראית שאסור לסמוך עליה בשום דבר. אז מה, בסדר אתה מתכוון פשוט ממש ממש, כי פשוט לא ממש ממש גרוע? לא, הם באמת עשו את זה בסדר, יש וידאו רשמי מאחד הבכירים בחברה, לא סתם איזה דובר אקראי, והוא אומר דברים נכונים וממש פונה ללקוחות ואומר מה שהכי חשוב לנו זה הבטיחות שלכם ומודה בזה שהם פישלו ושהם לא היו בסדר. תראה, יש מין קטע כזה, אני זוכר את זה גם היה בפאק של טויוטה שדיברו על זה, יש מין קטע כזה בתרבות היפנית שתמיד שמאוד אוהבים לראות את המנכ"לים מתנצלים ובוכים ועושים כאלה דברים, וזה מאוד מאוד מקובל שם. זאת אומרת, זה לא משהו שצריך לקחת כזה. בהתחשב ברקורד של סוני, אז צריך באמת לתת להם קצת קרדיט. אני לא יודע אם זה מיוחד או לא, אבל זה בהחלט תפנית של, לא הייתי אומר 180 מעלות, אבל הרבה ביחס לאיך שהם התנהלו לפני חודש כשזה התחיל. שם הם היו מגילים ללקוחות וממש עשו המון שטויות מיותרות. מהצד השני, כאילו, נדבר קצת על ה-DRM של, של קפקום? כן, אני תמיד אוהב סיפורים כאלה, על איך DRM גרוע דופק את האנשים כן. שתכננו אותו. כן, אבל הם לא מבינים את זה. זה, אוקיי, זה הורג אותי, גם 20-Sided, הבלוג הזה שאנחנו אוהבים, כאילו, גם כתב על זה. לביוניק קומנדו ריארמד 2 ועוד משחק אחד, פיינל פייט, משהו כזה, שקפקום הוציאו, אז היה לזה DRM,
שזה מטומטם. קפקום, כשהם שחררו את באוני קומנדו ריארמד 2 ומשחק שנקרא פיינל פייט, שאני בחיים לא שמעתי עליו ולא כזה מעניין אותי. פיינל פייט? כן. פיינל פייט דאבל אימפקט, אם אתה רוצה לדייק. אין לי שום, אוקיי. אולי אנחנו נפת איך קוראים משחקים. הם שחררו את שני משחקים ל-PSN, והעניין הוא שלמרות שזה הפלייסטיישן 3, ולמרות שאפילו שיש פריצה כבר לפלייסטיישן 3, זה לא כזה טריוויאלי לשחק במשחקים פיראטיים, למרות זאת, יש לשני המשחקים האלה DRM שמכריח אותך להיות תמיד מחובר כדי לשחק בהם. גם בסינגל פלייר. גם בסינגל פלייר. מחובר לאינטרנט ב-PSN? כן. איך זה עובד בכמה זמן האחרון? אני לא יודע, אבל בהתחשב בזה שעכשיו במשך כמה שבועות אז לא היה את ה-PSN, אז אי אפשר היה לשחק. כן. במשחקים האלה. והוא דיבר על איך והווייס פרזידנט של קפקום דיבר על איך ההקרים מנסים להעניש את סוני, אבל במהלכים שלהם גם מענישים מיליוני לקוחות, ובכך מונעים הלקוחות האלה להביע סימפתיה למטרה של ההקרים האלה. מה? כן, שלום. וזה כל כך פספוס של, כאילו, אני לא יודע, הבן אדם הזה רציני? הוא לא קולט? הוא גם אמר משהו בסגנון שיש עוד קורבנות תמימים כמו קפקום שההקרים פוגעים בהם סתם ככה. שאי אפשר לקחת את המשחקים שלהם ב-PSN או משהו כזה. כאילו, אני לא מבין איפה הבאדם הזה חי. הוא הכניס לתוך המשחק שלו DRM שבבירור, בכל העולם בערך מדברים על איך שהדברים האלה פוגעים רק בלקוחות הלגיטימיים. הוא הכניס, המשחקים היחידים בפלייסטיישן 3 עד כמה שאני יודע שבאמת מכילים הגנת תוכנה כזאת. ועכשיו באמת התרחש את הסריט שבגלל נפילת רשת אי אפשר לשחק במשחקים שלו בכלל. והוא אומר שכן, בטח הלקוחות שלנו עכשיו מאוד כועסים על ההקרים האלה. באמת, באמת, לא מאמין שהבן אדם הזה הוא וייס פרזידנט של חברה. בעצם אני כן מאמין וזה עושה אותי עצמי. זה מאוד עצמי. אני לא מבין כמה סיפורים כאלה זה ייקח כדי שהחברות יבינו את זה סוף סוף. אגב, The Witcher 2 אין לו DRM, בכלל, בכלל, בכלל. יפה מאוד. רגע, מה זה אומר בכלל? בכלל, בכלל. אתה קונה אותו, אני יכול גם להתקין אותו אם בא לי? לא רק זה, כשאתה קונה אותו, אתה יכול לקנות אותו דרך gog.com. במקור הוא זיהה מאיזה אזור אתה. עכשיו אתה יכול להגיד לו באיזה אזור אתה גר, והוא יאמין לך. חמוד. זה מאוד נחמד, מעבר, אתה יודע, לדברים שאנחנו מתקנים בהם כל הזמן, שיש משחקים שאפשר לקנות מהארץ, יכול להיות שיש איזה קשר לעובדה שהמשחק שלהם, בגלל שיטת הצנזורה הדפוקה באוסטרליה, אז המשחק שלהם לא יכול להימחר באוסטרליה. אז עכשיו הלקוחות האוסטרליים יכולים פשוט להגיד, כן, אנחנו גרים באירופה, ואז המשחק יהיה זמין להורדה עבורם. יכול להיות שיש איזה קשר לעובדה הזאת. הם אמרו שלא, מה פתאום, השינוי הזה נעשה רק מתוך שיקולי שמירה על פרטיות הגולשים, ואנחנו בטוח שאף אחד... לא, הם אמרו שזה בשביל שחקנים שעוברים דירה, כאילו, למדינה אחרת, אז שיוכלו לשנות את זה. אני לא זוכר אם זה הם אמרו את זה, שברוק בפרשות גם אמרו את זה, אבל נאמר שהם בטוחים שאף שחקן אוסטרלי לא ינצל את המנגנון החדש הזה לרעה בשביל להוריד את המשחק, למרות שהוא אסור למכירה באוסטרליה. כן. זה נחמד. בסדר, יפה. כן. טוב, עוד בענייני פריצות. והסיבה שאני קופץ לדבר על נושא הזה, זה כי שוב אני רוצה לשנות את הליינאפ. כאילו... אתה סתם כאילו החלטת שאם כבר משנים את הליינאפ אז עד הסוף, כן? חבל על הזמן. היה סיפור עכשיו בימים האחרונים שפרצו לאתר של Deus Ex 3, או Deus Ex Human Revolution, תלוי איך בא לכם לקרוא לו. או Deus Ex 2, כן? לא, אני לא יודע, לא ניכנס לזה, אני לא אחד מאלה שתומכים בטענות ש Deus Ex 2 לא היה קיים. פרצו לאתר שלו וגנבו משם כמה אלפי כתובות אימייל, ובצורה קצת מוזרה גם, כן, או מאות או הרבה, אני לא בטוח בדיוק כמה, קורות חיים של אנשים. שלחו את הקורות חיים שלהם לסקואר אניקס, איידוס. אוקיי, וזהו. מה הם יעשו עם קורות חיים של אנשים? זה אקטיביז'ן, הם רוצים להסיק את סתם. אני לא בטוח, אבל סתם, עוד מקרה של... כאילו יש המון המון מקרים בזמן האחרון של גנבת פרטים אישיים על אנשים. כן, הייתם מצפים שאחרי מה שקרה לסוני, כל החברות היו מעלות את מגבירות את ההבטחה שלהם. כן, לא, apparently לא עבד הסיפור הזה. להגנתם יאמר שאוקיי, המידע הכי רגיש שהיה שם זה באמת כתובות אימיילים.
כאילו, אתה יודע, מסנן ספאם של כל מיני אנשים יעבוד עוד כמה שעות נוספים. אפרופו חברות שמעלות את ההבטחה שלהם, מייקרוסופט הוסיפו עכשיו פיצ'ר של לשלם בפייפל לאקסבוקס לייב, שזה מגניב. כן, זה נחמד, אני לא בטוח שזה ממש קשור. כן, זה לגמרי במקרה קרה בדיוק שבוע או שבועיים אחרי הפריצה של הפלייסטיישן. זה אומר, זה אומר שאפשר עכשיו לקנות את הגולד בכל המחירים המגניבים שלהם? עוד שנייה, אני חושב שזה עובד רק בארצות הברית, אבל... עוד שנייה נדבר על הקטע הזה, אבל... כן, כמובן. הם לא... אני לא בטוח שהם יוכלו לארגן כל כך מהר את זה שאפשר יהיה לקנות בפייפל בתגובה לפריצה של סוני. כאילו, תוך שבועיים לארגן איזשהו מלאך עם פייפל ולארגן את ה... לארגן את הפאץ' שעושה את זה, אז כאילו נראה לי קצת... שמע, מייקרוסופט זאת חברה גדולה, אם היא נובחת, פייפל תתקפל. לא, תראה, הפאץ' יש עוד קצת זמן עד שהוא יצא, אבל עדיין נראה לי שזה קצת מהיר מדי, אבל כן יש כאן משהו חשוד, נניח. אני כן חושב שהם הכריזו על זה עכשיו, באופן רשמי, בגלל הסיפור של הפריצה ל-PSN. כן, יכול להיות שזה מה שקרה. ולגבי זה שנוכל לקנות מארץ, אז כנראה שלא, כי מהניסיון שלי לפחות מנסות קניות דרך פייפל שהייתי בקנדה, פייפל מאוד מאוד מתעצבנים על זה שהכתובת בילינג שלך לא תואמת. כן, הם לא אוהבים את זה בכלל. כן, הם רוצים שזה באמת יתאים למספר של הכרטיס אשראי שלך מבחינת הארץ, ואם אתה תכתוב כתובת בילינג בארץ, אז אני מניח שעדיין יחסמו ממך כל מיני דברים לקניית דרך האקסבוקס לייב. למרות שלכו תודו. אני חושב שאפשר לסמוך על מייקרוסופט שיהיו עם זה בעיות. תמיד אפשר לתת להם ליהנות מהספק למייקרוסופט. עושים את מה שאתה מצפה שהם יעשו. כן. זהו, הסיבה שאגב, שאני רציתי קצת לדבר על דאוס אקס. דאוס אקס 3... אגב, רגע, שנייה. אופר, אני יודע ששיחקת בדאוס אקס 1, אני לא יודע אם ב-2. מי שיחק בדאוס אקס? אני שיחקתי משהו כמו כמה שעות בראשון. אוקיי, דקל? לא, החלטתי לוותר על זה מכתחילה. לא סיימתי אותו עדיין, אבל אני חושב שאני די קרוב. אוקיי. אז טוב, אוקיי, אז אני היחיד ששיחק גם באחד וגם בשתיים עד הסוף. לא מאוד התרגשתי מדאוס אקס 3 עד עכשיו. כאילו, הייתה לי מאוד אופטימיות זהירה כזאת, כי אוקיי, הוא כנראה משחק טוב, אבל בחיית. כמו דאוס אקס 2, להיות משחק טוב זה לא מספיק, כאילו... הוא לא... בכל זאת, אתם עושים סיקוול או פריקוול לדאוס אקס. אין שום סיכוי שזה יעמוד בציפיות שבאמת עולים מהדבר הזה. אבל עכשיו התחילו, ממש קצת לפני שאנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה, אז שלחו להמון המון עיתונאים ברחבי העולם, שלחו להם פריוויו קוד של 10 שעות מתוך המשחק, שהם יכולים לשחק בו, שקודם כל זה מרשים ש10 שעות מתוך המשחק זה לא כל המשחק. זה כבר מאוד, כן. מאוד מרשים במונחים של היום. זה יפה. אחד שני. אני לא יודע, כאילו זה אמור להיות סדר גודל של שליש ממנו, משהו וואו. כזה. איך מחליטים שזה 10 שעות? בערך 10 שעות. טוב, אוקיי. בפודקאסט של... באחד מהפודקאסטים, בפודקאסט של PC Gamer שאני הקשבתי לו, אז הם דיברו על זה באיזה שלב, כן, הם אמרו שהפריוויו קוד הוא של 10 שעות, כמה זמן לקח לכם לסיים אותו, ואז אחד מהכתבי אמר, אני שיחקתי בזה במשך 20 שעות. וואו, דפק לי את המערכת. אז זהו, וזה קצת מתקשר לזה. אפרנטלי, הוא מאוד יעמוד באותו רף כמו הקודמים שלו, בהרבה מאוד היבטים ומובנים, שזה די מגניב. כאילו, מבחינת הגודל של המרחב הפתוח שאתה יכול להסתובב בו, ומבחינת ה... כמות הסייד קווסטים והדרכי גישה שונות לפתור בעיות בעולם, כאילו זה די יפה. הם סתם נתנו כל מיני דוגמאות אקראיות מתוך המשחק שגורמים לי, שאשכרה התחילו לגרום לי להתלהב ממנו. אם כבר, אני חייב להגיד שבדאוס אקס אחד לפחות, הדבר שהכי הפריע לי זה הסרבול של ה-UI. עכשיו אני מניח שבשנים המתקדמות שבהם אנחנו נמצאים, זה ייפטר. זה יהיה הרבה יותר ידידותי נוכח כל ה-RPG'ים היותר ידידותיים שיצאו. תראה, זה יהיה יותר ידידותי כי זה יוצא גם לקונסולות, אז הם יצטרכו לעשות ממשק יותר חכם. אבל גם דאוס אקס 2 יצא גם לקונסולות, והוא היה יותר ידידותי אבל גם פחות טוב. כאילו... לא יודע. עדיין שוב, אני עדיין לא חושב שזה באמת יהיה באותו קו כמו דאוס אקס הראשון. מה גם שכמה מהדברים שהם אמרו בפרוויוים האלה, בכל זאת נראה לי קצת... מאפן, הם למשל דיברו על זה שיש שם קרבות בוסים. ומעבר לזה שיש שם קרבות בוסים, אז תמיד הסצנה האחרונה בקרבות בוסים, כאילו בכמה קרבות בוסים, אז הסצנה האחרונה הייתה שאתה הורג את מי שאתה נלחם נגדו.
כאילו, ברגע המכריע של הקרב, אז השליטה מופקעת ממך, וכאילו הוא עושה איזה משהו שמכריח אותך לראות בו. שזה די נוגד את כל מה שדאוס אקס אמור לייצג מבחינת החופש בחירה שלך. גם בדאוס אקס הראשון היו קרבות בוסים, אבל לא בהכרח. בדאוס אקס הראשון היו שני קרבות שבאמת היית חייב להרוג מישהו, והיוצר של המשחק אמר שהוא ממש מתייחס לזה ככישלון אישי מבחינתו בדאוס אקס. ואפילו אז, זה היה קרבות בוסים שהיית יכול לדלג עליהם. כאילו היה את הקיל סוויץ' לבוסים האלה, שאם אתה מצאת אותו אז פשוט אתה אמרת מילה והרקת את הבן אדם. אז זה אין ב... כנראה, בקרבות בוסים שיצא לאנשים להתנסות בעמד עכשיו, כנראה שאין כזה דבר. בסה. כן. שזה קצת מאכזב, אבל לא יודע, כמו עליו כל מיני דברים אחרים מבחינת החופש פעולה, וגם מבחינת ה-AI, ואיך שהוא מגיב לכל מיני דברים שונים שהשחקן עושה, שגורם לזה להישמע ממש טוב. הרי, אבל הכל שם זה הקטע של אוגמנטד, ואתה שם לעצמך כל מיני חלקים ושטויות. רק חלק קטן. אז כל הקטע הזה של, לא יודע, אתה נלחם נגד מישהו ואז אתה אוכל לו את הלב ואתה מקבל את האומץ שלו, אז וואו, זה מה זה יכול להיות כזה גדול בקרבות בוסים? אתה הורג את הבוס ואז אתה כזה תולש לו את היד. אתה יודע שזה כנראה לא יהיה. אני חושב שאתה מדבר במשחק אחר... לא, אני פשוט אומר שזאת יכולה להיות אופציה מאוד מגניבה, שאתה הורג את הבוס, לוקח לו את היד כזה, תולש וזה לעצמך. כן, נראה לי שזה לא יהיה. משום מה. אגב, בכלל, אני אוהב גם כל מיני רפרנסים שהם שמו, שוב, מה ששמעתי מהפודקאסטים ששמעתי על דאוס אקס 3, יהיה בו כל מיני רפרנסים למשחקים המתקדמים יותר, למשחקים הקודמים כאילו שמתרחשים בעתיד. אז מעבר לזה שאנשים מזמזמים בכל מיני הזדמנויות את המוזיקת פתיחה של דאוס אקס הראשון, או שיש ברדיו אחת מהמוזיקות רגע של המשחק, אז זה סתם טאצ' אחד מאוד מאוד חביב שיש שם כל האוגמנטיישנס בדוס-אקס החדש יהיו בעצם אוגמנטיישנס ישנים, אוגמנטיישנס מכניים שבדוס-אקס הראשון שיצא, שמתרחש בעתיד, אז החליפו אותם בננובוטים, במקום אוגמנטיישן מכני בדיוק. נייס. אז מעבר לזה שלכל האוגמנטיישנס יהיה מראה ישן יותר, אפילו שחלקם יהיו מתקדמים יותר באופציות שלהם, אז מתארים, יש תגובות של המון המון אנשים לאוגמנטיישנס שאתה לובש עליך, הם נראים כלפי חוץ. בניגוד לננובוטים, ולפחות באחת מהשיחות, אז אחד מהאנשים אומר לך, אתה יודע שכאילו כל מה שהתקינו עליך יהיה אובסוליט לחלוטין בעוד 20 שנה. שזה בדיוק, שזה אחד מהנושאים של דאוס אקס הראשון שאתה מתחיל אותו, שזה טאץ' מאוד יפה בעיניי. סתם, אני לא יודע, אני מתחיל להתלהב בצורה זהירה וכבר הזמנתי אותו בפריאורדר. מתי הוא אמור לצאת? באוגוסט. 26 באוגוסט, לדעתי. באוגוסט יהיה לי זמן פנוי, הרבה. המון. כן. וכן, כבר לקחתי את ההחלטה של פריאורדר. זה לא יותר מדי קשה. החלטתי שיש השנה שלושה משחקים שאני משחק בהם בהשקה. אחרי הכישלון שלי של לשחק בסטארקראפט 2 בהשקה, או אפילו בצורה קרובה לזה. או אפילו לשחק בסטארקראפט 2 בכלל. או אפילו לשחק בסטארקראפט 2. שיחקת בכלל? אני לא רוצה לדבר על זה. לפחות את, איך קוראים לו, ברוד וור, סיימת? אנחנו לא מדברים על זה. הראשון? אני הולך לשחק בהשקה. סתם, החלטתי שאני הולך לשחק השנה בפורטל 2, דאוס אקס 3 ודיוק נוקם פוראבר בהשקה. בינתיים אחד מתוך השלושה הצלחתי. דיוק נוקם פוראבר זה כאילו מורה היסטורי. כן. בלי קשר. זה נכון. שתהיה השקה. אני רוצה להיות שם שזה קורה. כן. זהו, נסיים? כן. טוב, אז ההודעות הרגילות שיש לנו בסוף פרק. זה בערך השלב שבו מתחילה המוזיקה שכולם אוהבים. תדום. אם אתם שומעים אותנו דרך iCast, יש לנו בלוג, gamepad.co.il, תיכנסו אליו, מגניב שם. אם אתם שומעים אותנו דרך הבלוג gamepad, אז יש לנו דף ב-iCast, תיכנסו לשם ותדרגו אותנו. זה, לא יודע, פחות מגניב שם, אבל זה גם נחמד. יש לנו דף בפייסבוק, תעשו לו לייק, זה גם לשם אנחנו מעלים דברים שאנחנו לא טורחים לכתוב עליהם בבלוג הפעם. בכלל, לא כתבנו הרבה פוסטים בבלוג בזמן האחרון. אני כתבתי שני פוסטים ואני הולך לכתוב עוד אחד היום. כי אתה בן אדם טוב, אני הייתי פושטק. אני מקווה שאני... אני כתבתי לגיימס. יופי. בוגד, או משהו. שמתי לינק. סוג של חצי. בדף, פייסבוק שלנו. אני כתבתי לוואלה. לא על משחקים. לא. בדיוק. אז יש לנו גם דף פייסבוק שאנחנו מעלים לשם כל מיני דברים שלא כתבנו עליהם בבלוג, כמו למשל הכתבה שאבישי כתב לגיימס. יש לנו גם ספרייה של החלפת משחקי אקסבוקס, שגם אם אתם נכנסים לגיימפד.co.il, אז אחד מהטאבים למעלה הוא לינק לספריית משחקים, שמראה איזה משחקים יש שם ואיך הסיפור הזה עובד. בקיצור, יש לנו הרבה דברים, אנחנו אנשים מאוד
פעילים. עד כדי לכתוב פוסטים. ואם מישהו יכול לקנות איתי פורטל פליץ. כן, אז תודיעו בתגובות באתר. כן, אז לילה טוב לכולם. בוקר, צהריים, ערב. לילה טוב. בוקר, צהריים, אתמול, שלשום. יום, כל שום, כן. אז מה, מה, מחר טוב. ביומטרי? כן, טוב. לא, זה כאילו שעכשיו רואים אותנו.